מחזור נ"ט כיתה י"ב 2011? כן, יואו! רק זה טוב, רק זה טוב. יושב על החומה כיתה י"ב זה כיף נורא, ימי ההתבגרות באים פתאום גדלתי כבר י"ב, גדלתי כבר י"ב, גדלתי כבר י"ב, גדלתי כבר י"ב, גדלתי כבר י"ב. יושב הרבה על לימודים, בגלל זה אין חברים, לא לדבר על הבנות שעליי אני לא שמות. יוצא לפלייליסט מתלהב, ואחרי זה מתאכזב, את הסלקציה לא עובר, בסוף יושב עם השומר, יושב עם השומר, יושב עם השומר, יושב עם השומר, יושב עם השומר. ביבי אוהב מאוד, יש לו טעם טוב שלו, נקניקיה במרקול מתפשרים, בסוף כולם עם שלשולים. סיבה של צוות השוחטים, כולם שמה משתכרים, אחרי כמה ריקודים בסוף כולם מזדיינים, כולם מזדיינים, כולם מזדיינים, כולם מזדיינים, כולם מזדיינים. יש לי רישיון ממנו נהנה המון, עושה פוזות על סקינים למרות שהם אותי עוקפים. עם הרנג'ר מתהפכים סביבות 8 ילדים, סתם זה לא יפה לצחוק. א' הבמה גברים, א' הבמה גברים, א' הבמה גברים, א' הבמה גברים? א' הבמה גברים. אולטרסאונד חוגרים, מתחילה עם חיילים, בנים קטנים כבר לא שווים כי הם ממש כבר לא בוגרים. גיל 18 פינו כי יש לי סבא קפטן הוק, לא היה לנו חרוז, עכשיו תביא לי את התפוז, תביא לי את התפוז, תביא לי את התפוז, תביא לי את התפוז, תביא לי את התפוז. אתמול קיבלתי רישיון וכבר דפקתי את הגחון, מזל שאבא משלם כי אני מרמת טבעון. עברתי טסט ראשון, עברת טסט ראשון, עברתי טסט ראשון, טסט ראשון. היום אני מסיים י"ב ובאפטר הולך לתת, היום הולך להיות שיכור כי אין לי מעצור ברונדו את טבעון תוקעים, בלאגנים, ריקודים, נוהגים שיכורים, בלי שההורים יודעים, בלי שההורים יודעים, בלי שההורים יודעים. שיט עכשיו הם יודעים, שיט עכשיו הם יודעים. לבגרות מאחר, את החומר לא זוכר, הולך לים עם חברים כי אני חי את החיים, חי את החיים, חי את החיים, חי את החיים, הוא חי את החיים. חבר'ה, מחזור נ"ט כיתה י"ב 2011 אין ספק, אנחנו מי"ב. יואו שחר שפירו על הביט, ביט של הביט. ביי.